שלום וברכה, קוראים לי מרים קדוש, ואני גרה בביתר עילית. למדתי במספר מקומות פיתוח קול פרטני ומקהלה במשך 6-7 שנים. יום אחד ראיתי פרסום בעיתון על בית ספר של שרה אסולין, הקול בקול, ושמעתי עליה כבר מחברה. זה מאוד עניין אותי מה היא מציעה ולמה כדאי לי להמשיך ללמוד פיתוח קול אצל מורה נוספת. שרה הציעה פיתוח קול מקיף ומעמיק, ובעיקר מה שמשך אותי זה ההופעות, העמידה על הבמה. וברוך השם נהניתי מהשיעורים המסודרים, העוברים על כל השלבים כדי להביא את הקול למצב המושלם. אפילו קיבלנו כמה דברים שהזכירו לנו את כל מה שלמדנו. מגנט קטן עם הסדר של התרגילים לחימום, דיסק אונקי עם תרגילים ופייבקים, וספר מדהים איך להפוך את הקול לטוב וברור יותר. ברוך השם עשיתי השנה הופעות נוספות מלבד ההופעות של הבית ספר, והייתה הצלחה ממש גדולה ברוך השם. העמידה על הבמה, הביטחון, החיבור לקהל, הזיכרון המוזיקלי, השמיעה וכמובן הקול בעצמו, הכל הסתפר. אני מודה לבית ספר הקול בקול ולשרה אסולין על כל ההשקעה הבלתי נגמרת החל מהשיעורים וכלה בהופעות המדהימות. תודה רבה.